כן, זה בסדר עם וידאו. אוקיי. זה כבר עובד? כן. זה כבר שומעים? תודה. כפי שכתבתי פה בנייר העמדה, שאני מקווה שכולם ראו אותו, בשנים 2010 עד 2013 יזמנו והשתתפנו כמארגנים, זה כדוברים, במספר כנסים בינלאומיים שנערכו על ידי המחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטת אריאל בראשות פרופסור שרה בן דוד בנושא האלימות במשפחה. ומתברר בנושא הזה ישנה מחלוקת מאוד גדולה בין, הייתי אומר, רוב החוקרים שחוקרים בשטח את הנושא של אלימות במשפחה לבין מי שבאות עם אידיאולוגיה מסוימת ומנסות, לפחות לפי ההשקפה שאני אמון עליה, להתאים את הנתונים להשקפה, לאידיאולוגיה. עכשיו, מהמחלוקת הזאת נגזר בעצם עולם שלם, כי על סמך הנתונים אנחנו בכנסת ובממשלה קובעים מדיניות. כאשר, למשל, הגברת ארן פרויד אומרת שיש 200,000 נשים מוכות. אם הנתון הזה הוא שנוי במחלוקת מאוד קשה, והגיע לפה פרופסור מורי שטראוס, המומחה מספר אחד בעולם לנושא הזה, שגם בדוח הבין-משרדי של שנת 98 הוא מוזכר כבר סמכה שעליו בעצם מסתמכים כשקובעים שם את המספרים ועושים כל מיני אקסטרפולציות לגבי ישראל. כשהוא בא ואומר שיש הסתרה של נתונים, הוא אומר את זה, הוא בא לאריאל במיוחד בשביל להגיד את זה, ושיש עיוות של נתונים, ושיש ממש מגמות מכוונות של לנסות להטות את הממצאים, זה דבר שחייבים, חברת הכנסת לביא, חייבים להתייחס אליו, חייבים לשמוע. אני מקשיבה לך, גיל, אני לא מצליחה להבין מה אתה אומר. מה הטענה שלנו? אוקיי. בסדר, אני מקבל את ההערה, אני מנסה להיות יותר ברור. למשל, אם הגברת ארן פרויד אומרת שיש 200,000 נשים מוכות, ושאחר כך אומרת שבעצם מדובר במשפחות, וגם הילדים שם נפגעים. נשאלת השאלה, מי פוגע בילדים? כאשר אנחנו מגיעים למשל ליום המאבק הבינלאומי באלימות נגד נשים, אז אנחנו שומעים בדרך כלל הרבה מאוד את המספר הזה של 200,000 נשים מוכות, ואנחנו שומעים גם עוד מספר לידו של 600,000 ילדים עדים לאלימות. עכשיו זה מספר מאוד תמוה, כי מה זה עדים לאלימות? קודם כל בוא נבדוק כמה ילדים בעצמם הם קורבנות של מכות, ואז בוא נבדוק מי מכה אותם. עכשיו המחקרים... גיל, אני רוצה במילים אחרות לשאול אותך, אני לא מצליחה להבין אותך. אתה חושב שהיום כינסתי פה בפגרה דיון מיותר? חס וחלילה. אני חושב שמאוד חשוב שהנושא הזה יידון. אני חושב שמאוד חשוב שהוועדה הזאת תקום, תת ועדה. אז מה אתה רוצה להגיד? אבל אני רוצה שלא יקרה שוב מה שקרה בשנת 98. מה שקרה בשנת 98 זה שהוקמה ועדה בין-משרדית, ואמרה שהיא תעסוק בנושא האלימות במשפחה. בסופו של דבר היא עסקה אך ורק בנושא אחד, שזה אלימות נגד נשים. לא עסקה באלימות נגד ילדים. היא אמרה שהיא תעסוק באלימות נגד ילדים, ולא עסקה בזה. והיא לא עסקה גם באלימות של נשים, שלפעמים מה לעשות, וזה מה שהמחקרים מראים, וזה מה שאתם לא אוהבות לשמוע, נשים גם נוקטות אלימות נגד גברים. אולי נתחיל מזה שאת הקבוצה שאתה... סליחה, את לא קיבלת שום דיבור, סליחה. עכשיו, לפי דעתי, מה שאמרה מנכ"לית משרד המשפטים... סליחה, יש פה... אני חושב שזה מאוד חמור. אני אגיד לך למה. כשאת אומרת, כשאת מדברת על סטטיסטיקות של גברים שרוצחים, והנה הגברים הם אלה שרוצחים. תראי, יש פה במדינה הזאת 3 מיליון גברים פלוס מינוס, נגיד, 4 מיליון, לא יודע. חלקם הצביעו בשביל כל המפלגות שמיוצגות פה. חלקם באמת, סליחה שאני מזכיר את זה, אבל שוכבים היום במחלקות שיקום ואולי צופים בנו. אני חושב שזה בעיה כשנותנים איזושהי סטטיסטיקה שמשחירה בעצם ציבור של מיליונים. כי סטטיסטיקה זה דבר... אני אגמור את המשפט. רגע, רק לי בבקשה לגמור. סטטיסטיקה זה דבר שאפשר לשחק איתו להמון כיוונים. אפשר גם להגיד, תראי, רוב האסירים בכלא הם בני עדות המזרח. זה נכון, אז מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים לנקוט מדיניות אחרת כשאשכנזי מגיש תלונה נגד מזרחי? לא. גם רוב מי ששוכב בבתי הקברות הצבאיים הם גברים. גם אם נבדוק מי עושה מעשה גבורה, למשל מי קופץ לתוך הים בשביל להציל אדם שטובע, יכול להיות שנגלה שהרוב הם גברים. האם זה אומר שנשים הן פחות טובות? אני חושב שזה סיום מגשים, שאסור להיכנס אליו, וחשוב מאוד שהגברים יבינו שהם אזרחים לא פחות טובים מהנשים, ושאת גם תגידי את זה כמנכ"לית משרד המשפטים. אז אני אסביר את זה לא כמנכ"לית משרד המשפטים, אלא כאמי פלמור. א', אני ביתו של אליעזר, אבא שלי, שהוא גבר, אני מאוד אוהבת אותו. יש לי אח שקוראים לו יגאל, יש לי בן שקוראים לו נמרוד.
אני גם מכירה באופן אישי המוני גברים, זה נשמע לא טוב, המוני גברים נהדרים, עכשיו ברצינות, נהדרים ונפלאים, אוקיי? אני מכירה לא מעט נשים אלימות, שקרניות, עצלניות, ועוד כמה דברים שאפשר להגיד על נשים. אנחנו בכלל לא בשיח הזה. יש שאלה עובדתית, לא סטטיסטית, לא איך הם כל הגברים. אנחנו, סליחה שאני אומרת את האמירה הזאת, אני חושבת שאין ספק בכלל שיש צורך בגברים ובנשים כדי להמשיך ולקיים את העולם. ורצוי שכך יהיה. אני גם רוצה להגיד, אני חיה בשלום ובשמחה עם כך שאני מוקפת גם בגברים. אבל יש שאלה שאיננה סטטיסטית. מתוך עולם הפשיעה, שהוא לא כל העולם, אוקיי? לא כל העולם הוא עברייני. בעולם העברייני, כמה נשים מעורבות במעשה עבירה, כמה גברים. אני אתן לך עוד אמירה שהיא חשובה מאוד. זה נכון ומוכר מחקרית שגם כשנשים מעורבות בעבריינות יש נטייה מופחתת לעצור אותם, לחקור אותם ולהעמיד אותם לדין. יש נטייה מופחתת משהן עמדו לדין לגזור עליהם עונשי מאסר בפועל. זה גם הסבר לכך שיש פחות נשים בבתי הכלא. ועדיין, גם בעולם וגם במדינת ישראל, הרוב המכריע של העבריינים, וכאן גם בואו נתחם את זה בנושא רצח, כי זה הנושא שלשמו התכנסנו היום, אין בכלל מחלוקת שהרוב המכריע של מעשי הרצח נעשים על ידי גברים. לשמחתנו, הרוב המוחלט של הגברים במדינת ישראל אינם רוצחים, אוקיי? הרוב המכריע, אני אגיד את זה שוב, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה הזאת. אתה מעלה נקודה מאוד חשובה של אלימות כלפי ילדים. אין לי נתונים בנושא הזה, אין לי צל של ספק שיש אחוזים גבוהים ביותר של נשים אלימות, ואני אגיד לא פחות חמור מכך, נשים ששותקות ומאפשרות לאדם אחר, בין אם זה גבר, בין אם זה שכן, בין אם זאת שכנה, לפגוע בילדיהם מסיבות כאלה ואחרות, ומאפשרות פגיעה מינית בילדים שלהם. כל הדברים האלה נכונים. אבל כשאנחנו מדברים על רצח, זאת לא סטטיסטיקה, אלא זה לספור אותם אחד-אחד, ואני מציעה לך באמת לנסות ככה להיכנס לנושא הזה, או ללכת לבתי הכלא ולבקר ולראות שאחוז הנשים הרוצחות מכלל האסירים במדינת ישראל, רק הקבוצה הזאת, הוא נמוך. אז אני רוצה להפנות אותך לפרופסור שרה בן דוד, אני לא יודע אם את מכירה אותה. מה שהיא טוענת, גם במאמר שפורסם לאחרונה סליחה, נראה לי שזה בזבוז זמן. בעיתון טיים. לא בשביל זה אני באתי לכאן, אוקיי? בוא נתקדם. לא בשביל מה? לא כדי לשמוע גם דעות שהן מעט מנוגדות? לא, אבל יש פה דעות שהן שונות? סליחה, תסיים את המשפט, אדוני. פרופסור שרה בן דוד, מה שהיא טוענת זה שאכן יש את ההבדל הזה בתחום של אלימות שאת מדברת עליו בין גברים ונשים, אבל היא מבדילה בין אלימות בתוך הבית לבין מה שקורה מחוץ לבית. היא טוענת שעבור האישה, במידה שאפשר להכליל לגבי נשים, וכנראה שאפשר, הבית הוא הטריטוריה שלה, ושם היא תילחם. זאת הטענה של שרה בן דוד. אני מציע להיפגש איתה, לשמוע אותה, ולשמוע גם עוד אנשי אקדמיה, כי יש הרבה דעות. יש ועדה שקוראים לה ועדה. תודה רבה. עורך הדין נתנאל בושרי, אתה